מהם התפקידים של חומצת האמינו גליצין? גליצין אינה חומצת אמינו בלתי חיונית, כלומר שגופנו מסוגל לסנתז אותה בעצמו. שימושי העיקריים הם הקלה על מצבים של נדוני שינה, דיכאון, חרדה וחוסר שקט. יש לה גם כן השפעה נוגדת פרקוסים ואביטות. היא מסייעת לריפוי פצעים ולשמירה על רקמות החיגור, בניית שרירים ושיקומם לאחר אימון גופני מאומץ, אצל ספורטאים למשל. גליצין עשויה להיות מומרת לחומצת האמינו סרין שמשמשת לשיפור הזיכרון. הגליצין בעלת יכולת לעכב נוירוטרנסמיטורים במוח ולמנוע התקפים אפילפטיים. מהו מקור השם גליצין? מקור השם גליצין אינו מיוונית, גליקוס שפירושו מתוק, בדומה לפחממה, לגלוקוז. גליצין וקולגן, מה הקשר ביניהם? גליצין והקשר שלו לקולגן, אז הגליצין מהווה בעצם את המרכיב במולקולת הקולגן. הקולגן הוא חלבון מבני שמהווה את המרכיב העיקרי של הסיבים הלבנים ברקמת החיבור. דוגמת הגידים, רצועות, עור, עצמות, כלי דם וסחוסים. מכאן ישנה חשיבות מרובה לחומצת אמינו גליצין בשמירה על שלמותן של רקמות החיבור ולשיקום לאחר פציעות וריפוי פצעים של רקמות אלה.